היום שמונה הוא 30 יום לעומר, שהם 5 שבועות ושלושה ימים. לא יברך שום ברכה במהירות ובלי כוונה, אלא יברך במתינות מילה במילה ובקול, ויבין בליבו פירוש המילים שאומר בפיו. וכשיזכיר שם השם, יכוון פירוש קריאתו, איך שקוראים אותו אדוני, שהוא אדון הכל, ויכוון בכתיבתו, יוד כווקה, זאת אומרת שהוא היה, הווה ויהיה. ובזכירו שם אלוקים, אומרים אלוקנו, צריכים לכוון שהוא מגן ומשגיח עלינו בני ישראל, השגחה פרטית, ושהוא תקיף בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. וכל זה בברכות, אבל באמירת פסוקים אין צריך לכוון כל הכוונות הנזכרות לאל, אלא ישתדל להבין פשט הדברים שמוציא מפיו.